קוראים לי יוסי ואני מדריך באשר טורס לפורטוגל. פורטוגל היא אחת המדינות המרתקות ביותר באירופה. היא מרכזת את כל מה שיש באירופה. אם זה מבנים, ואם זה היסטוריה, ואם זה יהדות, ואם זה מאכלים, היא פשוט מרכז. פורטוגל היא המעצמה הימית הראשונה שהצליחה לחצות את האוקיינוסים ולהגיע אל הודו. אנחנו חייבים לפורטוגלים את גילוי העולם החדש. בטיול המאורגן בפורטוגל אנחנו מטיילים במקומות מאוד מאוד מיוחדים. קחו למשל את העיר ליסבון. היא פשוט עיר של מעצמה ימית. עיר מיוחדת יפהפייה, פנינה רגועה על שפת האוקיינוס. אם מדברים על מסעדות, אז המטבח הפורטוגזי הוא אחד המטבחים המיוחדים ביותר. בכל מקום שהפורטוגזים הגיעו, הם הביאו את המטבח המקומי וחיברו אותו אל המטבח שלהם. העם הפורטוגזי, עם מכניס אורחים, 30% מהפורטוגזים יש גנים יהודים. זאת אומרת שאנחנו בעצם מסתובבים במקומות שהם חלק מהנחלה ההיסטורית היהודית. נעבור מליסבון לעיר יפהפייה שיושבת על נהר הדורו. העיר נקראת פורטו, שבפורטו אנחנו מוצאים את המחסנים המיוחדים שבהם מיישנים את יין הפורטו שמפיקים אותו בעמק הדורו, כ-100 קילומטר מהעיר פורטו. העיר פורטו שיושבת על נהר הדורו משלבת נוף של הרים, של ים, אוקיינוס, של נהר. כיף לשוט על נהר הדורו. סיור לילה בעיר פורטו. זה וואו אמיתי להסתובב בעיר פורטו בלילה. ואם נמשיך אל פנים היבשת, אנחנו יכולים להגיע אל הכפרים היהודים. הכפרים היהודים שנמצאים על הגבול בין פורטוגל לספרד. יהודים חיו בהם ובמשך יותר מ-500 שנה שמרו בסוד את היהדות שלהם. ואם נמשיך ונרד שוב דרומה אל העיירות, עיירות החוף, אל קשקאי, אל קאבו דה רוקה, זו הפינה המערבית ביותר בעולם. זה מה שידעו האנשים עד לפני 500 שנה, שבנקודה הזאת העולם נגמר. מעבר לזה אין כלום, ואם פה נגמר העולם, הרי העולם החדש שלנו רק מתחיל. אז אני מזמין אתכם לבוא ולטייל איתנו. חוויה מיוחדת. פורטוגל מרכזת היסטוריה, מרכזת את המורשת היהודית, מרכזת מאכלים, קניות, חוויה אחת מיוחדת. בואו לפורטוגל.